עומר כהן, מתנדב ביחידת חילוץ מגילות, מחוז שי, שלום לך. אדוני, אתה אתמול עבדת קשה, אם אני לא טועה. אתמול עבדנו קשה, זה היה ביום שישי, לא אתמול. חילוץ מורכב, אנחנו ערים לדבר הזה, זה קורה כל פעם מחדש שיש שיטפונות. עדיין יש אנשים שמסתכנים, במקרה הזה היה קצת קשה לכעוס על האנשים, תיירים. אפשר אפילו להגיד שבאיזשהו מקום, איפשהו הפציעה שלהם יכול להיות שגם הצילה להם את החיים, כי זה עיכב אותם באיזשהו מקום בטוח. אבל החילוץ מאוד מאוד מורכב. איך זה מתנהל בפועל? אנחנו רואים עכשיו תמונות של המסוק, אבל אתם מתנהלים עוד קודם, לפני 669. קודם כל, מדובר במתנדבים שרצים מהבית, מקבלים את הטלפון ויוצאים באותו רגע. יש שלב ראשון של איתור ההבנה, בכלל מה אופי האירוע. במקרה הזה הצלחנו למצוא בן אדם שנתן לנו תמונה מהי נקודת הפגיעה, כך שזיהינו מאיפה אפשר להגיע. בשלב ראשון, שהנחלים עדיין לא זרמו במלואם, אלא זה היה גשם מקומי, לפני שקיבלנו את המסה הגדולה בעצם מגוש אדומים, תכננו חילוץ מסוים, חילוץ חבלים. התמקמנו גם אנחנו וגם כיבוי אש, היחידת הילם שלהם, שעזרה לנו מאוד, ובשלב מסוים התגבר הזרם ונאלצנו... בואו נדבר עם מישהי שהצלתם באותו היום. היא חולצה ביום שישי, טליה לנסקי, שלום. מה עשית בנחל אוג ביום שישי כשכולם אמרו לך שזה מסוכן? אמרו שירד גשם בלילה, בשעות לילה מאוחרות. אז חשבנו שטיול בשעה וחצי בבוקר יהיה בסדר. באיזו מחשבה חשבתם שאחרי שלילה, בלילה ירד גשם, אפשר ללכת ולנסות את מזלכם בתוך הנחל הזה? כי כשהסתכלנו בתחזית, אמר שירד גשם שעות לילה מאוחרות של יום שישי, וזה לדעת, חשבנו שרחה ויצאנו לטיול. אתם מצטערים שנסעתם? בסופו של דבר, אני חושבת שזה היה קצת מכתוב. התיירים ההודים האלה היו מתים. לגבי הסכנות שיש בנחלים האלה במהלך החורף, בכל מקרה של גשם, תשארו בבית, זה מה שהם אותם אומרים? עוד דקה אחת, אני רוצה רק להתייחס למה שהגברת אמרה, וקודם כל זה מפתיע שהצלחתם להביא מישהי לשידור, בדרך כלל זה לא קורה, הם לא מסכימים להתראיין, אבל במקרה הזה, הם היו מחוץ לסכנה. היו שם שתי קבוצות נפרדות, שהם ביקשו לחזור ולתת עזרה לאותם תיירים הודים שנפצעו, ונקלעו ביחד איתם לסכנה. הקבוצה השנייה בעצם כבר הייתה מחוץ לסכנה קודם. אז ככה שזה, רגע, נסגור את הפינה הזאת לפני שאנחנו כועסים עליהם. לא כועסים, אנחנו עדיין אפשר להתרחק בימים כאלה. עומר, אנחנו לטובתכם, אל תדעי. צריך לזכור שהתקופות הביניים האלה, עד שהחורף מגיע וכשהחורף הולך, עד שהקיץ מגיע, תקופות הביניים מאופיינות במזג אוויר לא יציב באזור הזה. כל החילוצים שראינו לאורך השנים, אסון הקומראן, האוג הקודם, נחל צפית, כל האירועים האלה קרו ביום שטוף שמש. ככה הם התחילו, וזה צריך לזכור, זה סיכון. מי שהולך בימים האלה בנחלים לוקח סיכון. אין כלי תקשורת אחד שלא הזהיר על הדבר הזה. ברור. עומר כהן, תודה רבה לך, אדוני. תמשיכו לעשות עבודה מדהימה. הייתי מאוד רוצה, ברשותכם, עוד שנייה, להגיד תודה רבה, ענקית, לגופים שאנחנו עובדים איתם, שזה המשטרה שמחבקת אותנו, הכיבוי, הילם, מד"א שתומך בנו מקצועית, וכמובן למשפחות שבזכותם אנחנו פה, גם הם לוקחים אחריות ברגע שאנחנו יוצאים. יפה עשית, ואנחנו כמובן מודים להם גם.